לא אתם משמשים. תקחו אחד בסוף, תתחילו. אני אגיד לך. טוב. שם? תגירו את הדלתות בבקשה. אוקיי. אז אנחנו מתקרבים לסוף הסמסטר. אוקיי. אנחנו מתקרבים לסוף הסמסטר. יש לנו עוד שני תרגילים בנוסף לתרגיל 9, זאת אומרת שיהיה לנו 11 תרגילים. אז תקחו את זה בחשבון, אם מישהו רוצה להגיש אחד פחות, אז שחשוב על זה. כאילו יום אחרי, כן, ב-25. לא, בכוונה התרגיל, בכוונה התרגיל יהיה קצר, אוקיי? יהיה בו שאלה אחת שעוזרת ללמוד למבחן, כי זה היה נושא של בייס שאתם עוד לא ראיתם תרגילים שהם בסדר. זה כמו לפתור, זה שאלה למבחן תהיה פשוט, אוקיי? זה יעזור לכם, בסדר? אוקיי. חגי שאחראי להעלות את הפתרונות, אז אני אשלח לו מייל שיעלה. מה אתה רגיל האחרון שהוא העלה את הפתרון? ארבע. אין בעיה, אם אתם רוצים תשלחו, כאילו, אני אשלח לו, אבל אם אתם מרגישים שעוד לא עלה פתרון והגיע הזמן, אז אתם יכולים לשלוח לו. טוב. אנחנו נתחיל את היום שלנו, יום לימודים ארוך. נתחיל בתרגול קבלת החלטות בתנאי ודאות, אוקיי? נעבור להבהרה לגבי תרגיל 9 של השלוש, ואז נעשה תורת המשחקים. והתרגיל הבא שלכם יהיה מגניב, הוא יהיה לעשות כל אחד לכתוב תוכנה שאמורה להתחרות בתוכנות של שחקנים אחרים פה, שמנצחת ב-3 יוצא 1, אוקיי? אז יכול להיות נחמד. ואם יהיה לנו זמן גם בסוף היום, אז נדבר קצת ניתוח לקראת התרגיל, שיווי משקל, נש, וכאלה דברים של הסיטואציה שבה נעסוק. אבל אני מקווה שיהיה לנו זמן. אוקיי, אז עוד שאלות לפני שאני מתחיל? דיברנו על פונקציית utility, הפונקציה שמגדירה את הערך שאינדיבידואל כלשהו נותן לכמות מסוימת של משהו, למשל ציפור לגרגירים, בן אדם לכסף, דברים כאלה. ולפני שאנחנו מתחילים רק כדאי לזכור שכמו שקרמלה סופרנו אמרה בסדרה האלמותית, more is lost by indecision than by wrong decision. לא נורא מרתיח החלטה, הכל יצטן. כמו שאולי ראיתם, התרגול בתרגיל תקבלו עוגה שצריך למצוא את פונקציית היוטילי שלו, אוקיי? תרגיל שאלה 2. כל אחד יש לו את פונקציית היוטילי, כל אחד יש לו את העוגה שלו, שיהיה לו את פונקציית היוטילי שלו, ותעשו עליו ניסויים דומים למה שראינו בשילוב. דיברתם על פרוספקטיורי ונראה את זה גם בשאלה. של הערכת יתר של התדברויות נמוכות והערכת חסר של התדברויות טובות. אז בואו נפתור את השאלה שקיבלתם, לכולם יש דף.
החלטה של תשעה ציפורים, של תשע ציפורים, מבחירה ואינורציה בטוחה להקרא. אוקיי? אז איך, בואו נבין מה יש לנו בנתונים. יש לנו את הכותרות, הכותרות מציינות השם של הציפור. השאלה שהוצגה לציפור, זה מה שאנחנו רואים בשורות. הערכים מסמלים את העדפת הציפור בין אופציה בטוחה, המיוצגת על מספר 1, ובין אופציה תימור המסומנת על ידי התבנית LPH, כאשר P הינה הסתברות לזכות בפרס. אז בואו נסתכל רגע על השורה הראשונה. בעצם שאלו את הציפור מה את מעדיפה, לקבל כלום או שתיים בהסתברות, או שני גרגירים בהסתברות חצי, או לקבל גרגיר אחד פתוח, והיא עדיפה לקחת את אופציית ההימור. אוקיי? אז אנחנו כבר יכולים להבין מזה שהציפור הזו היא אוהבת או שונאת סיכון? אוהבת סיכון, נכון? כי התוחלת היא אותה תוחלת של שתי האופציות, אבל היא מעדיפה להמר. אוקיי? כן, אז הפי אומר פריפר למה שבצד שמאל. אוקיי? זאת אומרת שהציפור מעדיפה את ההימור, אוקיי? את ההגרלה בין 2 ל-0 בהסתברות חצי. אוקיי? על פני 1 על בטוח. ויש לנו בשורה הראשונה. אוקיי? בואו נסתכל על עוד שורה. למשל השורה האחרונה, לא, השורה הבאה. אוקיי? אז שואלים את הציפור. ציפור, יש לך שתי אופציות. את רוצה 2 על בטוח, או שאת רוצה 4 או 0 בהסתברות חצי, אז היא אומרת, אני מעדיפה 4 או 0 בהסתברות חצי. אוקיי? כולם איתי? אוקיי. בואו נסתכל רגע על השורה האחרונה של RO1. כתוב שם שהציפור, ששואלים אותה אם את מעדיפה 6 על בטוח או 3 או 9 בהסתברות חצי, אז היא אינדיפרנט לשתי האופציות האלה. לא אכפת לה אם לקחת את זה או לקחת את זה. אז לכולם ברור, איך כתובה הטבלה? תוצאות הניסוי הזה, אמרנו, ניתוח רבת סיכון, שאלה ראשונה. הניחו שהסימן של הנגזרת השנייה של פונקציית התועלת קבוע עבור כל ציפור. זאת אומרת שבין טרייל לטרייל הציפור לא משנה את דעתה. אוקיי? לא פעם אחת הצגנו לה הגרלה ונבוא אליה עוד שעה, נציג את אותה הגרלה ואז היא תרצה את הדבר ההפוך. אוקיי? אנחנו חייבים להניח את זה בשביל לבנות פונקציית יוטילית. ולקבוע אם הציפור היא אוהבת או שונאת סיכון. בואו תעזרו לי, בואו תגידו לי למשל הציפור הראשונה, אמרנו שהיא אוהבת סיכון. הציפור השנייה? הציפור השנייה מרצות של ידה. אוקיי? שואלים אותה, את מעדיפה 0 או 2 בהסתברות חצי? גם אוהבת סיכון. אוקיי? הציפור של ידה? גם, והציפור של ידה? נכון, לפי זה הן מסודרות לנו. הציפור העליונה היא אוהבת סיכון, והציפורים העליונות אוהבת סיכון, והציפורים התחתונות שונות. זה לא בדיוק ציפורים אחרות, גם חלק מהציפורים, ואני חושב שאני לא דיבר איתכם על זה, זו סיטואציה שבה הריבו אותם ואז, וזו סיטואציה שבה, אוקיי, אז יש להם פונקציות יוטיליטי שונות. אבל בעיקרון, איך שאנחנו שאלנו את זה פה, אז הציפורים העליונות הן עוד סיכון, והציפורים התחתונות שונות סיכון. אוקיי, עכשיו, שאלה 2. פונקציית היוטיליטי של ציפור בודדת. עבור הציפור WW נסמן U של 2 שווה 0 ו-U של 8 שווה 1. נכון? אנחנו צריכים לסמן שני קצוות בגלל שיש שפונקציית היוטיליטי היא נכונה עד כדי הזזה ועד כדי מתיחה. כן, אנחנו צריכים להגדיר שתי נקודות סיום כדי להמשיך לבנות את הפונקציה שלנו. אז נמצא את U5 ו-U12. מה אתם אומרים? אנחנו מסתכלים על סיפור WW. קודם כל, איך אני ניגש לזה? במה אני משתמש? בדיוק. נקודה של
אלה בעצם נקודות שעבור הציפור התוחלת, תוחלת הרווח או ההנאה של הציפור מהגמול הזה היא זהה. נכון? לא אכפת לה אם לקחת את ההגרלה או אם לקחת את הבטוח. בגלל זה אנחנו עובדות משוואה. עם כל הפריסטריה אנחנו לא יכולים לעבוד משוואה, יש לנו אי שוויון. אנחנו יודעים שההנאה שלה, למשל, אם נסתכל רגע על השורה הראשונה של ציפור W, בואו נרשום את זה אולי, ואז יש לו ברור. ציפור WW, מה אני יכול לבנות מהשורה הראשונה? עכשיו אני יכול להגיד ש-U של 3, אני יודע שהוא גדול יותר מאשר U מאשר חצי U של 0 פלוס חצי U של 6. אוקיי? אבל אני לא יכול לדעת, אין לי ממש שוויון, לא יכול ממש למצוא. אוקיי? כשנבנות פונקציית יוטיליטי, אנחנו משתמשים בנקודות האינדיפרנס, שבמקרה שלנו יש לנו את U של 5 שווה לחצי U של 2 פלוס חצי U של 8, U של 7 שווה לחצי U של 4 פלוס חצי U של 10, ו-U של 8 שווה ל חצי U של 5 פלוס חצי U של 12. אוקיי? עכשיו, הדבר הזה נכון, אז אני אסייג את מה שאמרתי. בעצם אמרתי עכשיו, אפשר לבנות פונקציית יוטיליטי רק מנקודות אי העדפה. אבל זה לא מדויק. אוקיי? זה נכון שיש לנו את המידע הזה. אם יש לנו נקודות אי העדפה, אז אני יכול לבנות מפונקציית יוטיליטי. אבל תחשבו שבשביל לעשות, שלמצוא נקודות אינדיפרנט, מה אני צריך לעשות? אני צריך להוריד, כמו שהם עשו פה לדעתי 20 פעם, הם מריצו את הניסוי עם אותם הגרלות, וזה המון משאבים, אוקיי? זה לוקח הרבה זמן. אז בניסויים שעושים על בני אדם, כמו שאנחנו נראה בתרגיל 3, עושים את פונקציית האינדיפרנט בצורה קצת אחרת, למרות שאין נקודות אי העדפה, ואנחנו נדבר על זה כשנגיע להסבר על תרגיל 9, בשאלה 3 בתרגיל 9. אוקיי, אז נדבר. זה איזשהו ערך. אוקיי? זה לא מעקב, זה לא הסתברות או איזה משהו כזה, אין הגבלה. אוקיי? זה לא בין 0 ל-1. הייתי יכול לקרוא ל-U של 8 גם 15, אבל זה פשוט קובע לי איזשהו ערך. טוב, אז עכשיו בואו נמצא את הערכים האלה. אז U של 2 אמרנו שזה 0. ו-U של 8 זה 1, אז יש לנו חצי. U של 5 שווה לחצי. עכשיו, האמת שאני לא צריך את זה. מה? נכון, לא צריך את זה. אז אתם כבר רואים שאנחנו לא צריכים אותו, אפשר להתעלם ממנו. ועכשיו, כי ביקשו איתנו מה את U של 5 ו-U של 12. אז U של 8 אני יודע שהוא 1, ו-U של 5 עכשיו מצאנו שזה חצי, אז יש לנו 1 שווה ל-7 פלוס חצי U של 12, נעביר אגפים ונקבל ש-U של 12 שווה 1.5. אז מצאנו ארבעה ערכים של פונקציית היוטיליטי, את U של 2 שווה 0, U של 5 שווה חצי, U של 8 שווה 1, ו-U של 12 שווה 1.5. זה החלט? זה בואי...
זה מבחינתך נתון שאנחנו נותנים לה. בין הזה, אלו ערכים נמצאים, נמצא x שמקיים x in different 2 חצי 12. אז מה אנחנו צריכים לעשות? יש לי משהו רעיון? אנחנו רוצים לראות בעצם מה הערך של u של x, נכון? מה הערך, הערך ההנאה עבור x. אז u של x, כמו לבוא משוואה, שווה לחצי u של מה רשום שם? 2 ו? 2 פלוס חצי u של 12, ואנחנו יודעים שu של 2 זה 0, וu של 12 זה 1.5. אז יש לנו שu של x שווה ל-3/4. אז מה זה אומר? זה אומר שאיפה x יכול להיות? אוקיי, אנחנו יודעים שu של 5, תראו, פונקציה כלי מונוטונית עולה, אוקיי? אז אם u של 5 שווה לחצי ו-u של 8 ו-1.5 ו-1, אז אנחנו יכולים, אז הערך הזה 3/4 צריך להיות בין חצי, הוא בין חצי ל-1, נכון? מה שנותן חצי זה x, זה הערך 5, מה שנותן 1, מה שנותן 5, מה שנותן 1 זה 8, אז x צריך להיות בין 5 ל-8, לא כולל 5 ל-8. למה אני בהכרח מונוטוני עולה? כי זה מוזר שה... זה חייב להיות מונוטוני עולה על פי ההיגיון שלך מהנאה, נכון? זה איזושהי הנחה שכאילו... מה? תחשוב שיש לך הגרלה, זה בעצם אומר שאתה יכול לתת ערך פחות למשהו שהוא שווה יותר. זה מוזר. אז מניחים. אוקיי. טוב. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את פונקציית היוטיליטי. נתונות תוצאות הבחירה של ציפור נוספת ובחירה בנוקציה בטוחה לאקראית, מניחים שני קצוות, ומצליח למצוא את הערכים של U1, U2, U3, U3 ו-U4 ולצייר את הפונקציה U של X. אוקיי, אז יש לנו פה למעשה 4 משוואות, U3, 3 משוואות. אוקיי, אז המשוואות שלנו יש לנו, אנחנו משתמשים בנקודות שהן נקודות אי-העדפה, נכון? אוקיי? יש לנו U1 שווה לחצי U של 0 פלוס חצי U של 3, U של 2 שווה לחצי U של 0 פלוס חצי U של 6, ו-U של 3 שווה לחצי U של 1 פלוס חצי U של 6. אוקיי, עכשיו אנחנו יודעים ש-U של 0 שווה ל-0. U של 6 שווה 1. ועכשיו אנחנו פשוט צריכים לפתור מערכת משוואה. אז יש לנו U1 שווה לחצי U3, U2 שווה חצי U6, U6 זה 1, אז יש לנו פה חצי. U3 שווה לחצי U1, ו-U1 שווה לחצי U3, בקיצור, אפשר
אפשר לסתור ולראות ש-U1 שווה שליש ו-U3 שווה שני שליש. אמרנו ש-U של 4 זה 0, זה לא, זה 1, מה אמרנו? כן, U של 4 שווה 1. לא, זה טוב, לא תיקן את זה של ארבע. אוקיי. כן, יש נושאים שאני הוספתי, אוקיי, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב. כן, אבל זה מספר, אי אפשר, אי אפשר להשתמש בזה כדי למצוא את זה שלנו. אוקיי? ובואו נתאר את הפונקציה. יש לנו ארבע נקודות, נכון? יש לנו את אפס. יש לנו את אחד, את שתיים, את שלוש. U של 0 זה 0, U של 1 זה שליש, U של 2 זה חצי, U של 3 זה שני שליש, ו-U של 6 זה 1 אמרנו. וזה אמור להיות כך. אם הייתי תחבטו את זה לא בצורה עקומה כמו שציירתי, זה אמור לצאת פונקציה כזאת, אוקיי? פונקציה כאורה. אוקיי? אז פונקציה כאורה, מה היא אומרת? פונקציה כאורה, המשמעות של זה, זה שהציפור אוהבת או שונאת סיכון? שונאת סיכון. אוקיי, כי זה אומר... שכל שתי נקודות שאני אקח, כל שתי נקודות שאני אקח, הגמול הממוצע ביניהם יהיה תמיד נמוך מההנאה של הציפור. אוקיי? זאת אומרת שבעצם, אוקיי? יש לנו, עבור כל שתי נקודות שאני אבחר בפונקציה שהיא קיורה, אוקיי, הממוצע, האמצע ביניהם, יהיה תמיד, הערך של השקול הבטוח יהיה תמיד נמוך מהערך של ההנאה מהשקול הבטוח. נניח שאיזשהו ערך הנאה חצי, אוקיי? זה U וזה T. הערך
סיפור ששונאת סיכון, הערך שתיתן לגלגיר, למשל יהיה לגלגיר אחד, הערך שתיתן לגלגיר אחד יהיה זה אומר שהערך, שהציפור ששונאת סיכון, שאם למשל יש לנו איזשהו ערך מסוים, הציפור ששונאת סיכון תיתן איזשהו גמור, בעצם תיתן לערך האבסולוטי הזה, הוא יגיע כבר יותר מוקדם. נכון? כי תגיד, אוקיי, כבר יהיו של אחד, ברוך גביר אחד, יש לי הנאה של חצי מזה. אוקיי? הציפור ששונאת סיכון, תגיד, רק עבור שלושה גלגירים אני מקבל את הערך הנאה הזה, אוקיי? עבור זאת שאוהבת סיכון, כן, היא תקבל את הערך הנאה הזה, אוקיי? זאת אומרת שזה כאילו מגיע את המוקדם יותר, בגלל זה אומרת, ההנאה שלי כבר מאחד הוא מספיק טוב, היא בסדר, אוקיי? ביחס לציפור של סונט. אוקיי? יש לי שיחסה להגדיר את הסכונית. מה? מאיזה בחינה? למה זה שיהיה שהיא כאילו מקבלת חצי מוקדם יותר או מאוד? כי זה מייצג את הערך... כמה היא אוהבת... בוא נגיד ככה. אוקיי? נגיד שהיא מוכנה לקבל איזושהי החלטה אם הערך הנאה שלה הוא שווה לחצי. סבבה? נניח. אז תגיד, כבר עבור גרגיר אחד היא מקבלת הנאה ששווה לחצי, אז היא מוכנה לקחת את ה... ביחס לסיפור ש... שהיא שונאת סיכון, הציפור שאומרת, אני רק עבור שלושה גלגירים מקבל את הטענה הזאת, אז אני... זאת היא שונאת סיכון. זאת אומרת. איזה פונקציה כאורה? זו כאורה. שתיים וחצי, כדי להתקדם.
שם, נפגשים. אוקיי, עכשיו אמרנו, בניסוי יש שני חלקים. החלק הראשון, מנסים את הציפור לבחור כל אחת מהאלטרנטיבות 10 פעמים. לדוגמה, לניסוי בחירה בין 1 והגרלה, קודמות 10 בחירות מאולצות של האפשרות הבטוחה, ו-10 בחירות מאולצות של האפשרות האקראית. אוקיי? מדוע יש צורך בחלק הראשון של הניסוי? מהים וכיצד ישפר סדר הגמולים בבחירה המאולצת של האפשרות האקראית על העדפת הציפור? נכון? למה? אני לא אומרת על הציפור, אני מבין לה כאילו 5 ניצחונות לעומת 5 הפסדים רצוף כאילו בסוף, אם תזכור אותם יותר טוב מאשר את הניצחונות, אני תניח שהיא מקבלת. זה לא יש היקף הגרלה. נתין מטבע ועל פי זה נבחר מה יהיה הגמול באופציה של האימון. אוקיי? אוקיי, אז עכשיו נעבור... אוקיי, עכשיו אני אסביר רגע שאלה 3 בתרגיל. אז בשאלה 3 ככה אנחנו צריכים, אז אני נקרא את השאלה. על פי הפרוספקט תיאורי, הערך הסובייקטיבי הניתן לאימור בו ניתן להרוויח XG שקלים בסיכוי P, ולא להרוויח דבר בסיכוי 1 מינוס P, נתון על ידי פאי של פי, איזושהי פונקציה על פונקציית ההסתברות, כפול utility של אופציית האימור. נניח כי u של x שווה ל-x סיגמה, וזו הצורה שלה, זה פאי של פי שווה ל-e במינוס מינוס ואן פי בחזקת אלפא. אוקיי? כשהסיגמה ואלפא הם חיוביים. אוקיי? זה ברור למה הערך הסובייקטיבי שניתן לאימור בו ניתן להרוויח xg שקלים בסיכוי פי ולא להרוויח דבר בסיכוי 1 מינוס פי נתון על ידי זה. יש פה בעצם תוחלת, נכון? כי יש לנו פאי של 1 מינוס פי כפול u של 0, ואז בעצם u של 0 שקלים שווה ל-0. אוקיי? ש-u של 0 שווה ל-0. בסעיפים א' וב', אולי נקרא את השאלה, זה יותר ברור. בסעיף א', צריך לצייר את הפונקציה פאי של פי עבור 3 ערכי אלפא שונים, ולראות איך היא נראית, ולהגדיר איך משפיע הפרמטר על צורה של, צורת הפונקציה, ומה נשאר קבוע עבור כל ערך אלפא שונה, ואיך הפרמטר משפיע על הנטייה להמר. בסעיף ב', אותו דבר רק אם כשמשנים את הערכים של סיגמה. בסעיף ג', אנחנו צריכים להראות אנליטית
שבנקודת אי העדפה מתקיים השוויון שכתוב פה על הלוח, שבעצם השוויון הזה, מה שעוזר לנו זה למצוא את האלפא והסיגמה עבור כל נבדק ונבדק, אוקיי? אם אני שואל אותו, אני בעצם יכול על ידי משוואת ישר הזו להוציא את הערכים, יש לי פה הרבה נקודות, ואני יכול להוציא, לעשות איזשהו פיט לינארי ולקבל את הערכים של סיגמה ושל אלפא, של סיגמה, אתם לא רואים, למה אתם לא אומרים? של סיגמה ושל אלפא, אוקיי? עבור כל משתן, עבור כל נבדק ונבדק. מה הדאטה שמקבלים, מוציאים את הערכים האלה, את הערכים של אלפא וסיגמה, על ידי הסיגמה. כי כמה שאתה רוצה לדבר איתנו משהו שלא כולל את זה, אני מקווה, אבל אי אפשר לקצור משהו. כי אם את שמענו על סיפורים, זה חובר חזרות, אולי. לא, גם פה צריך לזה יותר, איך אני אחרי את יוכל, לא כאן לקבוע פונקציונטיבי שלך, בלי לשאול אותך שאלה. אז עוד מעט אנחנו נראה את הדאטה עצמו ובסעיפים הבאים. בניסוי שנערך, מבקשים נבדקים לבחור בין האפשרויות שמתוארות בסעיף הקודם, אוקיי? בעצם האם זה XG בסיכוי P, ולא לקבל כלום בסיכוי 1 מינוס P, או לקחת על בטוח. העדפותיהם של 30 נבדקים נבחנו עבור 7 ערכי P שונים, כאשר ערכו של XG המתאים ל-P מסוים נשמר קבוע, עוד מעט נראה את הדאטה ותבינו, וערכו של XS השתנה. העדפותיו של כל נבדק נבחנו פעמיים כדי לוודא קונסיסטנטיות. אוקיי? אז יש לנו כמה משתנים, יש לנו סאבג'קט מספר הנבדק, XG, סאבג'קט נע בעצם בין 1 ל-30, XG זה הערך של הסכום באימור, XS זה הסכום הבטוח, P זה הסיכוי לזכייה באופסט האימור, באחוזים, H זה מספר החזרה על אותו ניסוי, זה בעצם 1 או 2, ו-Choice זה הבחירה של הנבדק, מה הוא מעדיף, ללכת על בטוח או להמר, אוקיי? אז כל משתנה הוא וקטור ברור של 360, בסדר. עכשיו, שימו לב, זה מה שאני התכוונתי וזה מצורף גם כהערה בסוף התרגיל. אז במקרים רבים מבצעים הערכה לנקודת אי העדפה על פי ערכי העדפה. ולכן כחייבת להיות נקודה כזאת, משום שההנחה היא שעבור P ו-XG קבועים, אני שואל אתכם אם אתם רוצים 2 שקל בסיכוי חצי, או לא לקבל כלום, אני רק אעדיף להמר, נכון? ועבור XS שווה ל-XG, אוקיי, אם אני שואל אתכם, לקבל 2 שקלים בסיכוי חצי או 2 שקלים על בטוח, אני נדאג יעדיף לקבל את הכסף. זאת אומרת שקיימת איזושהי נקודה בדרך, XSI נקרא, שעד עניין הנדאג יעדיף להמר. אז עבור אותם ערכים של XG ו-P בהגרלה, במקרה התיאורטי נקבל התנהגות כזו, שעד איזשהו ערך יש לנו עדפה להמר, ואחרי מאיזשהו ערך יש לנו עדפה ללכת על בטוח. במקרה הזה, הערך שנבחר בתור נקודת אי העדפה יהיה הממוצע בין הערך הנמוך ביותר שמצאנו, בו הנבדק מעדיף ללכת על בטוח, לבין הערך הגבוה ביותר בו הנבדק מעדיף להמר. אוקיי? אבל, במציאות יכול להיות שתהיה גם חפיפה בין התחומים, שאנחנו לא עונים תמיד באופן קונסיסטנטי, שפעם אחת אנחנו נעדיף לקחת 7 שקלים על בטוח, ופעם אחת אנחנו נשאלו אותנו על 8 שקלים ונעדיף להמר. אוקיי? אז במקרה הזה יש לנו חפיפה בעצם כזו. שבעצם התחום של האימור מגיע קצת אחרי, והתחום של הבטוח מגיע קצת אחרי, אבל מה שיפה זה שגם במקרה הזה לוקחים פשוט ממוצע בין התחומים. במילים אחרות הם מוצאים על פני כל הערכים בתחום החומרים. כדי שיהיה נוח, אז אנחנו אומרים P ו-XG באים יחד, כדי לא להתחיל לשנות גם את כל ה-P כל הזמן. כשאת משנה את P, אז זה טיפה יותר מורכב מאיך שזה נראה כאן, כי הצריכה בעצם זה יותר מורכב. בנוסף, יכול להיות מצב שבו אחת הקבוצות ריקה, אוקיי? נבדק לא רוצה להמר, או נבדק לא רוצה ללכת על בטוח באף אחת מהגרלות בעלות אותו XG ו-P. במקרה שבו נבדק לא רוצה להמר, אז אפשר לבחור את נקודת אי העדפה בתור הממוצע בין 0, שמניחים ששם
הוא בטוח ירצה להמר, אם הוא לא יקבל כלום על בטוח, בטוח אתה תרצה להמר. לבין הערך המינימלי שבו הנבדק בחר ללכת על בטוח. ואז הנקודה של האינדיפרנס תהיה ביניהם. במקרה שבו הנבדק בחר תמיד להמר, ניתן לבחור את נקודת העדפה בתור הממוצע בין הערך המקסימלי שעבורו בחר להמר, לבין הערך של הסכום באופציית האימור. אוקיי? כי יש לנו ההנחה היא שכש-XS יהיה שווה ל-XG, הנבדק יעדיף ללכת על בטוח. אוקיי? אז בואו נראה איך נראה הדאטה ונבין את הנקודה. אז למשל, תסתכלו רגע על כל הנקודות שבהן XG שווה 400 ותראו שה-P תואם לו, אוקיי? אף פעם לא משנים את ה-P כש-XG שווה 400. יש לנו פה שלוש נקודות כאלה. ה-P הוא 90, תשנו את זה רק ל-0.9. ושואלים אותו, מה אתה מעדיף? לקחת 400 שקל בסיכוי של 90% או לקחת 133 שקלים על בטוח, והוא אומר, אני מעדיף להמר. אוקיי, שואלים אותו עם 266, הוא אומר, טוב, אני מעדיף לקחת את 266 על בטוח, שואל 2. שואלים אותו על 177, והוא מעדיף ללכת על בטוח. זאת אומרת שאיפשהו בין הנקודה 177 לבין 133, נמצאת נקודת אי העדפה שלו, אוקיי? ואיך שאמרנו שעושים את זה, זה פשוט לקחת את הממוצע בין שתי הנקודות. זו היא הערכה הכי טובה שלנו לדאטה הזה, כי אין לנו נתונים לגבי 134, 135, 136 וכן הלאה, אז אנחנו לוקחים את נקודת אי העדפה עבור הנבדק הזה, היא 155. מה קורה עבור XG שווה 500? 500, שזה התומים האלה. אז עבור XG שווה 500, P שווה 10%. ואנחנו רואים שתמיד הוא בחר ללכת על בטוח. 10% נשמע לנבדק הזה מאוד מעט, אז הוא תמיד עדיף ללכת על בטוח. אז אנחנו עושים ממוצע בין 0 לבין 56, שזה בעצם הערך הנמוך ביותר של הנבדק הזה. אוקיי? מה קורה עבור 5,000? עבור 5,000 בדיוק אותו דבר, אוקיי? זה אומר שהוא עדיף תמיד, שואלים אותו 5,000 בסיכוי של 99%, אז הוא מעדיף לקחת את ה-5,000 בסיכוי הזה, ואף פעם הוא לא רוצה ללכת על בטוח, אז אנחנו עושים ממוצע בין הערך, בין הערך של ההימור לבין הערך הגבוה ביותר של הבטוח, מתוך הנחה שאם היינו שואלים אותך את הנבדק אם אתה רוצה 5,000 על בטוח, או 5,000 בהימור, אז הוא היה אומר, אני מעדיף לקחת את ה-5,000 על בטוח. אתה יודע איזה נבדק? לא, לא. זה לא משנה, כאילו, כל שלשה כזאת היא נבדק אחד מבחינתנו. אוקיי? כל שלשה, אני לא בטוח אם זה כולם שייכים לאותו אחד, אבל יכול להיות נראה לי שכן. זה תלוי בצ'וייס. מה זאת אומרת? זה תלוי בצ'וייס, לפי מה שאמרתי. החישוב של הממוצע הוא תלוי בתגובה של השחקן. אוקיי? אם זה לא ברור, כן. למה אתה מחליט גם את זה וגם את זה ולא מקבל? את מה? כן, זה לא מחליט. ה-XG תמיד טוען ל-P. אתה צודק שהיינו יכולים תמיד להגיד P שווה חצי ולשחק עם זה. זה הדעת. לא אני עשיתי את המספרים. אבל מה זה טוען? לצורך העניין יכול להיות במסלול שככל ש-XG גדול יותר, פי קטן יותר? ואז מה היית מקבל מה שאתה עושה? אם היית... כאילו זה בכלל היה יכול לפתור את כל ההנחות שלך שבקטן, שבאפס אני מעדיף את זה, זה לא מעדיף את זה. כמו פער גדול היו מתחילות לרדת לי, כאילו זה היה ממצון יורד. אם ה-P היה קופץ ממש ממש קטן, ככל שהאיף כזה. אתה צודק אם היינו מגיעים לאזור שבו בעצם הייתה לנו... כאילו אתה רוצה להכניס את הפרוספקטיבה, בקיצור. כן, אני פשוט לא מבין למה יש לנו שני משתנים. כאילו יש לנו משתנה אחד תלוי שהוא... שהספקה של שני אלה בצורה שאין לה משמעות. למה אנחנו מבינים שם? אולי יש סיבה, אני פשוט לא מבין. אם צריך לחשוב על זה, אני לא יודע. אוקיי? לחשוב על זה, מה אני אחזיר לחשוב? תחום לך? איך קוראים? איך קוראים?
אנחנו לוקחים את הערכים שמצאנו של נקודות יעד. אוקיי? אז עכשיו 28,155,4,167. אוקיי? יש לנו את ה-XG ואת ה-P'ים שלהם. אנחנו יכולים לבנות את המשוואה הליניארית שלנו. אוקיי? אז יש לנו את הערך Y. את הערך Y של המשוואה, את הערך X של המשוואה, ואנחנו יכולים לצייר את כל הנקודות האלה, כשאלה הצירים שלהם, Y ו-X, ואז למצוא, על פי ההתאמה הלינארית שלנו, למצוא את הערכים של סיגמה ושל אלפא של כל נבדק. אוקיי? בעצם באמצעות נקודות האינדיפרנס שמצאנו, אנחנו יכולים להשתמש במה שמצאנו בסעיף ג', נכון? כי אמרנו שמה שאנחנו מוצאים כאן זה נכון עבור נקודות אי העדפה. אוקיי? אז אנחנו יכולים עכשיו להשתמש בזה כי מצאנו את נקודות אי העדפה. ואנחנו יכולים לצרטט את כל הדאטה ולקחת את הערכים של אלפא ושל בטא או של השיפוע ושל החיתוך ולהוציא מהם את הערכים של אלפא ושל סיגמה. אם אני מוצא את האלפא של הנבדק, מצאתי את הפאי שלו. אוקיי? אני בעצם יודע הכל על הנבדק. בהנחה שככה אני רואה את הפונקציה שלו, שזה המודל שלי עבור הפונקציה. שהוא רוצה לאמן. כי רבי היה לי פה אחד. אבל לא שאלים.
יודע שהוא היה עוד ילדי שהוא רוצה להאמר, עם הנקודה הזאת, שזה נראה לך אחר. ובאופציה הפוכה, מה שקורה למלאכת, שבאו במקרה הזה, שהוא נשאל אותו, אתה רוצה 5,000 לתקוי 99 אחוז? אז הוא אומר לי, כן, אני מעדיף להאמר. אבל אם אני שואל אותך, אתה רוצה 5,000 פתוח, או 5,000 באימור, אז הוא בטח, אני רוצה לבטוח. ועד היה מופיע לי פה עוד מספר 2. ואז אני רוצה ממוצע בעצם בין ה-5,000, זה הרגע שאני יודע שהוא רוצה פתוח, בין ה-3,3,3, האחרון שאני יודע שהוא רוצה לקחת, שהוא רוצה... עכשיו אנחנו בצד הזה.